אז אנחנו נתחיל בספר הזה, להיות אלוהים, ספר שבמקרה אלוהים כתב אותו. אם תרצו, זה אני בשם אלוהים או אלוהים בשמי, מה שתחליטו זה בסדר. או אני בשמכם, מה שתרצו. בשורה התחתונה זה אלוהים כתב אותו. משה רבנו, אני בעצם. סטנדאפיסט, אני... לא יודע מי זה משה רבנו, אני אומר לך, אני כבר איתם. טוב, עכשיו אנחנו נקרא בעמוד 13.